נבחרים זה הברווז עם הכתם הירוק על הראש. פס ירוק בראש. הנקבות זה הפרות יותר. מעל המים, רגע, שנייה, מצד ימין, תסתכל ימינה. שני עופות דורסים גדולים. רגע, זה נכון לים או לא קצת? איזה סרון סוף. איזה משארים פה את כל ה... מה זה סוחם פה? הסיפור הקטנה, לא יודע אם אתה רואה פה מצד שמאל בתוך הקנים. עומדת על סיפור קטנה, דומה לאדום בחזה, אבל לא מספיק אדום. Thank you.